חיים מכים מוקדם מדי ממה שאנחנו מצפים. אנחנו תקועים בבוץ הזה שאנחנו לא יודעים איך לצאת ממנו, ולא כולם יודעים להתמודד עם המצב. את האמת, גם אני לא. איתמר. היי. היי. אתה איפה זה? בית חינוך אולי? כן, אני לומד שם. אני שנה הבאה. באיזה כיתה? י"ב. אני לומד שם. וואלה. לא מאמין. לא מאמין. מה השם שלך? עדי. איתמר, נעים מאוד. שאני אקח אותך עכשיו? כן. למה לא? יאללה, בכיף. זה פועל. אוי, תוציא. די! אבי הוא מצלם. היי תמר. מה נצא? כן? אני אוהבת כיסא. צריכה בעיה, לא? סבבה לגמרי, רק שנייה אחת. תסדרי לי את הרגליים בבקשה. מה את אומרת? לא יודעת. אתה מקשה עליי. אני לא יודע, עוד פעם כל המדרגות האלה, את הולכת ללמד את הילדים? כן, אתה הולך לעזור לילדים? ועדה אי אפשר לעשות כלום עם הכיסא גלגלים הזה. מספיק עם זה כבר. עוד פעם לרדת את המדרגות האלה ולעלות, לרדת ולעלות. סליחה, אתה יכול לעזור לי בבקשה? אהלן, חברים. מה קורה? איך היה היום? העיפו אותי מהבית ספר. מה, באמת? למה? אני מרגיש שאני בצד. אז אולי תנסה להתחבר לאנשים שם. אין, אף אחד לא רוצה להיות חבר שלי. ומה עשית? ביקשתי מהם שהם חברים חברים, הם לא רוצים. ואז נהגת אליהם לא יפה? נהגתי להם יפה. למה עשית להם משהו רע? לא, אתה רוצה לנסות לחזור? אין, הם לא רוצים. ומה איתך? איך עבר היום? הכל בסדר. עבר סבבה היום? אני רואה שקיבלת מדבקה מהמורה. אתה מתבייש, אה? לא נורא, זה יהיה בסדר. מה קורה? איפה איתמר? אין, הוא לא הגיע, אנחנו שעה מחכים לו. אתה יודע מה? אני עכשיו הולך להתקשר אליו. טוב. טוב, תקשיבו, הוא לא עונה לי. תלכו הביתה. היי, תבוא. היי, מה נשמע? בסדר. מה איך לך? מה את פורסת? הלכת לילדים היום?
את האמת שלא, אין, אני כבר לא יכול עם הכיסא גלגלים הזה, אני לא יכול לעשות כלום, אפשר לזוז איתו, לא מבינה. תפסיק שקר לי, אתה אומר לי שאתה הולך, אתה אומר שאתה עוזר, אתה לא. תפסיק, ביי, נכנע לעצמך, כבר נמאסתי, כבר אני נמאס. לא נכנע לעצמי, את לא מבינה כמה זה קשה. אני לא יכול לזוז עם זה. אי אפשר לעשות כלום. אתה חושב שרק לך קשה ולהם לא קשה? את יכולה לרוץ, ללכת, להגיע לאן שאת רוצה, אני לא יכול לזוז. עזוב. טוב. פשוט עזוב. טוב, די, עוזר. אני לא יכולה יותר. עוזר. אז גם אני עוזב. עוזבת. אני לא יכולה יותר ככה. די, אני לא רוצה את זה אני יותר. לא אגיד לך. תתחיל לקחת את עצמך בידיים. Oh no, I see a spider web is tangled up with me, and I lost my head. I thought of all the stupid things I'd said. אני לא כל כך עושה לכם טוב יותר. למה? אתה כן. למה לא באת לשיעור? כי הרגשתי שאני לא יכול לבוא. למה? הרגשתי שאני לא מועיל לכם יותר. אני לא עוזר למה? לכם אתה כן? יותר. אתה עוזר לנו. ניסיתי להחזיר אותך לבית ספר ולא הצלחתי. הצלחת. יש לי חברים. אני לומד טוב. באמת? כן. באמת? איזה יופי. כל היום הייתי מאוכזב מעצמי. איזה כיף, בוא ניקח אותך לבית. רגע, אבל אתה כן חוזר, כן? לשיעורים. תסדר לי את הרגל. אתה חוזר לשיעורים? כן? אם אני כן עושה לכם טוב, אז כן, אני אחזור. תראה איזה חתול חמוד. חיים בידיים שלנו. ברגע שנחליט שנעשה את השינוי, השינוי יעשה אותנו. לא משנה כמה זה קשה, ברגע שנחליט, אנחנו נוכל. וסוף סוף אני יכול להגיד, הצלחתי. הדרך ארוכה ומפותלת, אני נופל וקם, נופל וקם, נופל וקם, אף פעם לא אפסיק ללכת, אני נופל וקם, נופל וקם, עובר גשר ועוד גשר, אני נופל וקם, נופל וקם, נופל וקם, כמה ארוכה היא הדרך, אני אומר איתן עם ראש מורם.